פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא, שנת תשע"ו. הזכרנו כבר בשנה שעברה, והזכרנו גם בשבוע שעבר, את דברי השפת אמת, שכל הפרשיות שקורים במהלך חודש אלול, כולם קשורים לעבודת הימים הנוראים. הזכרנו בשבוע שעבר את דברי האור החיים הקדוש, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם. כותב האור החיים הקדוש, כי תצא למלחמה, אין לנו מלחמה. המלחמה שאנחנו מכירים זו מלחמת היצר. זוהי המלחמה כדברי חובת הלבבות. אין לאדם שונא יותר גדול מאשר היצר הרע. ושהתורה כותבת כי תצא למלחמה על אויביך, מבחינת התורה האויב מספר אחת, הכוונה ליצר הרע. ואומר האור החיים הקדוש גם בפרשה זו, וחוזר על זה גם הכלי יקר, כי תצא למלחמה על אויביך, כאן בפרשת השבוע, גם זה רומז לעניין מלחמת היצר. ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אם תצא למלחמה כנגד היצר הרע, תזכה לעזר שמיים. הקדוש ברוך הוא יעזור לך להתגבר על היצר הרע ולנצח אותו. בהמשך אומר האור החיים הקדוש ומקור הדברים בזוהר, שכל הפרשה של אשת יפת תואר רומזת לדרכי התשובה. ולכן אומר האור החיים הקדוש, וישבה בביתך, הכוונה לישיבה בבית המדרש, זה ביתו של האדם, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, אביה זה הקדוש ברוך הוא שהוא פגע בו, ואמה זו כנסת ישראל, וישבה ירח ימים, הכוונה לראש חודש שלם. איזה חודש? כותב האור החיים הקדוש, רומז לחודש אלול, חודש שלם שאדם צריך לפשפש במעשיו ולנסות ולמצוא את האבונות שלו ולדעת מה לתקן את עצמו, ולכן הפרשיות הללו רומזות לעבודת הימים הנוראים. הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע, וממנה בעזרת השם להתחיל להרחיב, לעסוק בהכנות שלנו לקראת הימים הנוראים. ידוע לכולם שמספר המצוות שישנה בפרשה זו, המספר של המצוות 27 מצוות עשה ו-47 מצוות לא תעשה. בסך הכל 74 מצוות. זו המצווה עם ריבוי המצוות הגדול ביותר שישנו בתורה. יש לנו גם את פרשת משפטים וגם את פרשת קדושים. אבל הפרשה שלנו, פרשת כי תצא, יש בה את מספר המצוות הגדול ביותר, 74 מצוות. 74 מצוות, כך כותבים רבותינו בכמה וכמה מספרי החסידות, המספר 74 זה האותיות עין ודלד. 74, 70 זה עין ו-4 זה דלד, וה-74 רומזים למילה עד. עד, עין, דלד. ונמצא את המילה עד, נמצא אותה בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, נמצא שם עין גדולה ודלת גדולה. וכידוע לכולם שבעלינו לשבח גם בקטע הראשון וגם בקטע השני, גם בקטע שחיבר יהושע בן נון וגם בקטע שחיבר אחן, פותח הקטע הראשון בעין, עלינו לשבח, ומסיים במילה עוד, אז יש לך דלת, פותח בעין, מסיים בדלת. וגם בקטע השני, על כן נקווה, מתחיל בעין ומסיים באחד בדלת, עד יש לך גם שם עין דלת מלשון עדות, על פי שני עדים יקום דבר, גם כאן יש לך רמז לעין ודלת לעניין של העדות. הפסוק שמופיע בו עין גדולה ודלת גדולה, הפסוק הזה הוא פסוק שאנחנו אומרים אותו לפחות שלוש פעמים ביום, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אומרים אותו שחרית וערבית, אומרים אותו בקריאת שמע על המיטה, אז מינימום שלוש פעמים. אלה שאומרים קורבנות, גם בסדר הקורבנות כתוב
שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד ואהבת, ואלה שמניחים תפילין של רבנו תם חוזרים על זה פעם נוספת, אז הם אלה אומרים על זה יותר מפעם, פעמיים, שלוש, ארבע ביום, הפסוק הזה שמשמש כעדות, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בעזרת השם בעוד שבועיים ומחצה, כשנעמוד כולנו ביום הגדול ראש השנה ונמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא בסדר אמירת המלכויות, נאמר בעזרת השם 10 פסוקים, 3 מן התורה, 3 מן הנביאים, 3 מן הכתובים, ומסיים בשל תורה. אומרים 10 פסוקים גם בסדר המלכויות וגם בסדר הזיכרונות וגם בסדר השופרות, והסדר הוא אומרים 3 משל תורה, 3 משל נביאים, 3 משל כתובים, ומסיים בשל תורה. במלכויות הפסוק המסיים הוא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ובתורתך כתוב למור שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אם אנחנו כבר לומדים את סדר המלכויות, כבר נמצאים בראש השנה, הייתי רוצה לעמוד על הלימוד למקור לאמירת מלכויות זיכרונות ושופרות. מה המקור לאמירת מלכויות זיכרונות ושופרות? נביא אחד המקורות, פסוק בפרשת בהעלותך. אומרת התורה, פרשת בהעלותך, וביום שמחתכם ובמועדכם ובראשי חודשכם ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל דבחי שלמכם והיו לכם לזיכרון לפני השם אלוקיכם. דורשים חז"ל, ותקעתם בחצוצרות, אלה שופרות, והיו לכם לזיכרון, זה זיכרונות, לפני השם אלוקיכם, זה מלכויות. אז רבותינו דורשים סמך לאמירת סדר מלכויות זיכרונות ושופרות מהפסוק הזה שמופיע בפרשת בהעלותך בסדר במדבר. אנחנו רוצים לעמוד על מקור נוסף שמופיע בגמרא במסכת ראש השנה בדף למד ב'. הגמרא בראש השנה דף למד ב' מביאה כמה וכמה מקורות לאמירת מלכויות זיכרונות ושופרות. רבי מצא מקור לאמירת מלכויות בפסוק בפרשת אמור. רבי אומר, מאיפה לומדים מלכויות? נאמר אני השם אלוקיכם, ונאמר הוא בחודש השביעי זו מלכות. מה זה, מה המקור? אומר רש"י, דלעני ולגר תעזוב אותם, וסמיך ליה ובחודש השביעי זיכרון תרועה. למה הכוונה? נסביר את הדברים. בפרשת אמור יש לנו את כל סדר המועדות, מתחיל משבת, פסח, שבועות, אחרי זה ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות ושמיני עצרת. באמצע, בתוך פרשת המועדות, פתאום באמצע, אחרי שהתורה גומרת לדבר על פסח ואחרי שהתורה גומרת לדבר על שבועות, פתאום מופיע פסוק אחד שלכאורה לא נכנס כאן, ובקוצריכם את קציר ארציכם לא תחלה פאת צדך בקוצריך ולקציך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. מיד אחרי זה כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי, באחד בחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם משל השם. אומר רבי, נאמר כאן בפרשת לקט ופאה, נאמר בפסוק שמה, אני השם אלוקיכם, ומיד אחרי זה התורה מדברת על מה? התורה מדברת על ראש השנה, נשמח אני השם אלוקיכם לבחודש השביעי, מכאן שאומרים סדר מלכויות, כי נאמר אני השם אלוקיכם, ונאמר אחרי זה פרשה של ראש השנה, הסמיכות של ראש השנה לאני השם אלוקיכם, מכאן שאומרים סדר המלכויות בראש השנה. עד כאן שיטתו של רבי, מובאת בגמרא במסכת ברכות דף למד ב'. למדנו מכאן שלשיטתו של רבי לומדים את עניין אמירת המלכויות בראש השנה בלימוד מפרשת לקט ושכחה שכתובה בתורה בפרשת אמור. כל אחד שקורא את זה
שואל את עצמו, מה מונח כאן בעניין ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, שלומדים אותה דווקא מהמצווה שנקראת לקט ושכחה? מה יש במצווה הזאת של לקט ושכחה, שממנה לומדים את יסוד המלכויות על פי שיטתו של רבי? אז בואו בראש ובראשונה ננסה להסביר את הדברים ונתחבר מיד לפרשת השבוע. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תצא, מבין המצוות הכתובות בפרשה מופיעה מצווה אחת שקשורה למצוות לקט ופאה. איזו מצווה? במקבץ הזה של לקט ופאה תמיד מוסיפים עוד מצווה אחת. לקט ופאה זה שניים מתוך שלישייה. איזה מצווה חסרה לנו כאן? שכחה. אנחנו תמיד אומרים, כמו שהרמב"ם מונה, שלוש מצוות יש בשדה: לקט, שכחה ופאה. תורתנו הקדושה כותבת על מצוות לקט ופאה גם בפרשת קדושים וגם בפרשת אמור. על מצוות שכחה השאירה התורה את מצוות שכחה לפרשת השבוע שלנו. כי תקצור את קצירך בשדך ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. למען יברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך. אומרת התורה, אם אתה קוצר את הקציר שלך בשדה, אם שכחת שם עומר, אסור לך לחזור לקחת אותו. זה נותנים לגר, ליתום ולאלמנה, והקדוש ברוך הוא מבטיח, תקבל על זה ברכה. למה לא? למה לא? למה כן? למה? האלמנה של דונלד טראמפ צריכה תמיכה? האלמנה של דונלד טראמפ צריכה תמיכה? למה האלמנה, אתה מבין? מה קרה? לגר אין הורים. בחור בן 17 התגייר, ההורים שלו זרקו אותו כי הוא נהיה יהודי. היהודים לא רוצים אותו כי הוא התגייר. מה אתה לא מבין? מאוד פשוט. טוב, בכל אופן, אומרת התורה, שכחת עומר בשדה, שכחת עומר בשדה, זה נשאר לגר, ליתום ולאלמנה. כי תחבוט זיתך, לא תפאר אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. מדובר במסיק זיתים. את הזיתים, כידוע לכולם, זה לא קוצרים ולא בוצרים, אלא שמים יריעה מתחת לעץ וחובטים בעץ, והזיתים נופלים, אחרי זה לוקחים את היוטה, את היריעה, אוספים את הזיתים ומכניסים אותם לארגזים. כי תבצור כרמך לא תעולל אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. גומרת התורה את שלושת המצוות הללו, אומרת התורה, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. תזכור שהיית עבד במצרים. היות והיית עבד במצרים, לכן אני מצווה אותך לעשות את הדבר הזה. מה קשור כאן יציאת מצרים ללקט שכחה ופאה? אתה מדבר איתי לתת לעניים. מה זה קשור? מה התשובה? כותב רבנו עובדיה ספורנו, וזכרת כי עבד היית במצרים, והיית צריך לעוללות בציר. שהיית במצרים, חיפשת לאכול משהו. עכשיו אתה מבין, יש לך, באת לארץ ישראל, יש לך שדות, אתה יכול לחיות, אז תיתן את זה גם לעניים. בא חידו, רבי דוד אזולאי, בספרו נחל קדומים, ומביא דבר פלא, בשם רבינו בחיי, למה זה המצווה הזאת קשורה ליציאת מצרים? כותב חידו בשם רבינו בחיי, דע לך, הוא אומר, עם ישראל ירדו לגלות מצרים בגלל שהם היו צרי עין. לכן הם היו במצרים 430 שנה. כי צרי עין בגימטריה 430. והיות והם היו אנשים שהיו צרי עין לצדקה, לכן מסדירה התורה עכשיו, שתיתן לגר, ליתום ולאלמנה, תיתן. למה? כיוון שתזכור, היית צרי עין. אינני יודע מה 70 נפש ירדו למצרים באבון של צרי עין, אינני יודע, אבל זה רבינו בחיי, כך מביא חידו, צריך לדעת את המקור, מה מונח בזה. מה?
גזירת בין הבתרים זה גם, אבל גם מכירת יוסף קשור לזה, וגם שנתן יעקב ליוסף שתי סלעים מילת ונתן לו, הכל התגלגל, בתוך כל הגלגולים יש עוד. חורבן הבית היה בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל תסתכל בגמרא במסכת שבת, יש לך רשימה שלמה, עוד ועוד ועוד ועוד, הסתרף הכל ביחד. טוב, עד כאן דברי האחידו. המקום הראשון לציווי על מצוות לקט ופאה מופיע בפרשת קדושים. שם מזהירה התורה על מצוות לקט ופאה. התורה חוזרת על זה עוד פעם בפרשת אמור. שוב פעם אומרת התורה, תשאיר לקט ופאה. שואל רשי שם בפרשת אמור, למה התורה חוזרת על זה? רק בפרשה הקודמת זה חזר. מה התורה חוזרת? אז כותב רשי, לעבור עליו בשתי לאווים. כך כותב רשי. תירוץ נוסף, אומר רשי, לא תירוץ, אלא ביור נוסף, אומר רשי. מה ראה כתוב להתנה באמצע הרגלים? פסח ועצרת מכאן, ראש השנה ויום הכיפורים וסוכות מכאן, ללמדך. שכל הנותן לקט שכחה ופאה לעניק הראוי, מעלים עליו כאילו בנה בית בית המקדש והקריב קורבנותיו בתוכו. מביא רשי מדרשה שמופיעה בתורת כהנים. רבותיי, הייתי רוצה לעמוד כמה דקות על מצוות שכחה וממנה להגיע לראש השנה. מצוות שכחה היום לא כל כך מובנת לנו. למה לא מובנת לנו? היום אם תשאיר עומר בשדה אף אחד לא יבוא לקחת. אין יהודי שילך לקחת עומר לשדה, אף אחד לא מסתובב ליד השדות כשקוצרים, ואף אחד לא ילך להרים לקט, אבל פאה משאירים, וגם לקט משאירים. עומר זה לא כל כך מציאותי, כיוון שהיום הכל נעשה עם קומביין, אז הם אלה גם לקט לא שייך, אבל פאה משאירים. כמה משאירים פאה? לפאה אין גבול. אני לא יודע, אני אומר כל בוקר, אילו דברים שאין להם שיעור. לא כוונה לפאה נוכרית. שם הכוונה, אין שיעור. אילו דברים שאין להם שיעור, הפאה. אין שיעור, כמה שישרת, ישרת. אז הם אלה הדברים שאין להם שיעור, אתה משאיר כמה שאתה רוצה, ולכן הקומביין שהוא קוצר, הוא משאיר בסוף השדה קטע, זה פאה. ישנם אנשים שהם חובבי מצוות נדירות, אז מה הם עושים? קונים חתיכת אדמה מחקלאי, ולוקחים את החתיכת אדמה הזאת, קונים אותה באלף שקל, מייחד להם שם איזה רבע דונם, והם קוצרים, ומשאירים על הרצפה שיבולים, בדרך כלל נופלים להם כל השיבולים, כי הם לא יודעים לקצור, כל השיבולים נשארים, עושים עומר, ואחרי זה משאירים פאה, ומקיימים מצווה גם פאה, וגם לקט, שכחה, אם הם שוכחים, אז קיימו את המצווה. טוב. רבותיי, אני רוצה קצת לדבר על המצווה, החינוך במצווה תו קוף צדיגים, צדיג ב' וקוף צדיג ג' מדבר החינוך על מצוות פאה, על מצוות לקט ועל מצוות שכחה. כותב שם החינוך, למה ציווה הקדוש ברוך הוא לשכוח עומר בשדה, ואם שכחת עומר לא לשוב לקחתו? כותב החינוך, בגלל שבני האדם ברגע שהם קוצרים, אני אומר שוב, אנחנו חיים בתקופה שאנחנו לא מבינים מה זה עניים שרעבים ללחם. אני חושב שהיום שאלתי את המנהל של חסדי נעמי, הרב יוסף כהן, אם יש מוצג היום של עניים שמחפשים לחם, שצריכים לחם, הוא אמר לי, אין רעב ללחם. אין מוצג כזה של רעב ללחם. במקום שאתה קונה שלוש לחמים ב-12 שקל, ברוך השם, בשפע כזה לא נמצא עניים שרעבים ללחם. יכול להיות רעבים לסטייק, שמענו, רעבים לעופות, אולי שניצלים, אבל לא מצאנו אנשים רעבים ללחם. ולכן אם תגיד לעני שיש לי שדה ואני הולך לקצור וכדאי לך לבוא, כי בעזרת השם בראש חודש סיוון אני קוצר את השדה, הוא לא יבוא, אין לו כסף לנסוע עד השדה, והוא לא יבוא לשם לקחת, כי בשמה הוא צריך לקחת עומר ולקחת כמה שיבולים. כמה עולה קילו קמח? 4 קילו קמח 10 שקל או משהו כזה? 5 קילו קמח 10 שקל? אני לא יודע. כמה עולה קילו קמח? 2.5 שקל? 3 שקלים עולה? נו, 3 שקלים, מה אתה מוציא מכמה חיטים שמצאת שם בשדה? היום תגיד לי, אני שכחתי בשדה, בוא תיקח שם פאה
תגיד, אתה רוצה תחתוך, תעשה לי הוגה, אני גר ברחוב השושנים 17 קומה ב', תשים לי יד הדלת. זהו, אף אחד לא הולך לשדה ואף אחד לא לוקח שום דבר. אבל בכל אופן המצווה נאמרה, יש מצווה כזאת, והחינוך כותב שעיני העניים נשואות לשיבולים האלה. עיני העניים נשואות אל העומרים האלה. הם מתפרנסים מזה, זה הפרנסה שלהם, זה האוכל שלהם, מזה הם מתפרנסים. וכאשר עניים עוברים בתוך השדה, הם אומרים, מי ייתן והיה לי כן, לאסוף עומרים לביתי, ולו אחת אוכל להביא, אשמח בה. עניים עוברים ליד השדה, רואים שיבולים, אומרים, הלוואי, והייתי יכול לקחת הביתה כמה שיבולים, אני אביא הביתה, עומר של שיבולים. נו, היום אין לנו דברים כאלה, היום אנחנו אומרים, הלוואי ויפלו כמה חבילות של עומרים מרכב של ברינקס, ונוכל לקחת את זה. אין היום מישהו שהולך לקחת עומרים, זה דברים, אבל תכף נראה שבזמן חז"ל אנשים חיו בחרפת רעב אמיתית. זה מצוות שכחה. מלבד זה יש שלב. אם נזכרת שאישרת עומר, אסור לך לחזור לקחת אותה, לא תשוב לקחתה. זה איסור נוסף שנמנענו, כותב אחינו, מלקחת עומר השכחה, שנאמר ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. חז"ל מפליגים מאוד בשבח המצווה של לקט שכחה ופאה. חז"ל במדרש בשיר השירים על הפסוק מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים, דורשים חז"ל, מה יפית במצוות הבית בחילוק תרומות ומעשרות, ומה נעמת במצוות השדה לקט שכחה ופאה. חז"ל מפליגים, מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים, המצווה של לקט שכחה ופאה. במדבר הבא, פרשה ה', דורשים חז"ל, אמר שלמה המלך, אל תגזול דל כי דל הוא, ואל תדכה אני בשער. שואל המדרש, במה הכתוב מדבר? אל תגזול דל כי דל הוא, אסור לגזול אף אחד. מה זה אל תגזול דל? אם הוא דל בנך, אין לך מה לגזול ממנו, מה זה? אומר המדרש, במתנות עניים הכתוב מדבר. אל תגזול דל, הכתוב מדבר במתנות של עניים. מה הם? שנתנה התורה לעניים לקט שכחה ופאה ומעשר עני. והזהיר הקדוש ברוך הוא שלא תגזול לאדם מהם מתנות הראויות ליתן להם. כי דלו, די לו בעניותו. לא דיו לעשיר שהוא עומד ברווח ועני בצער, אלא אף גוזל ממנו מה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. אם ככה אסור לגזול את העניים, אסור לחסום את העניים מלהיכנס לשדה ולקחת. אומר הספר דמשק אליעזר, בעל השדה לא יכול להגיד, אני לוקח את זה, אני אתן את זה לעני. זה לא שלו. אסור לך לקחת את זה, זה שייך לעניים, אסור לך להרים את זה, ואסור לך להגיד, אני אתן את זה לעני פלוני, מכיר אותו חבר שלי. אין דבר כזה. אסור שתהיה לבעל השדה טובת הנאה, למי הוא נתן את החיטים האלה. כל אחד יכול להיכנס, לא בודקים דף חשבון, לא תעודת נכה, שום דבר. ברגע שגמרת, אתה הולך מהמקום, מי שרוצה ייכנס לשדה וייקח. טוב. אבות דרבי נתן, פרק ל"ח. דבר בא לעולם בעוון לקט שכחה ופאה ומעשר עני. מעשה באישה אחת שהייתה יושבת בשכונה של בעל השדה. אישה אחת גרה בסמיכות לשדה ואמרה לשתי בניה שיצאו ללקוט. התחיל קציר, זה לא היום, עולה קומביין וקוצר שדה. אנשים היו הולכים לקצור, זה יכל לקחת שבוע, שבועיים, שלושה שבועות עד שקצרו שדה. האישה הזאת רואה שהוא התחיל לקצור את השדה, אומר זה שתי הילדים של האלמנה, לכו לשדה, תראו מה שנופל לו בשעת הקציר, תרימו את זה, תביאו הביתה, נעשה צהריים. ולא הניחן בעל השדה. בעל השדה אמר, ילדים לכו מפה, לא נותן לכם להיכנס. זרק אותם החוצה. האימא שלהם הייתה אומרת, מתי יבואו בניי מן השדה? שמא אמצא בידם לאכול כלום. מתי הם יחזרו? אני אמצא משהו לאכול. והילדים אומרים, מתי נלך הביתה לאימא? אולי אצלה יש משהו לאכול. הם אומרים, אולי בבית יש, היא אומרת, אולי בשדה יהיה. היא לא מצאה בידם כלום, והם לא מצאו בידיה כלום. הניחו ראשיהם בין ברכי אימם, ומתו שלושתם ביום אחד. נו, שלושה אנשים, אימא ושתי בניה, בעל המגרש, בעל השדה, לא נותן להם להיכנס לקחת לקט.
אומר הקדוש ברוך הוא, אתם נוטלים מהם נפשות חייכם, אני אגבה מכם נפשותיכם. וכן הוא אומר, אל תגזול דל כי דל הוא, ואל תדכא אני בשער, כי השם יריב ריבם וקבע קוביהם נפש. יוצא שהמצווה הזאת של לקט שכחה ופאה הייתה מצילה אנשים מחרפת מוות. פשוט מאוד, אנשים היו רעבים ללחם, רעבים ללחם, חכים, עיניהם נשואות לקציר, אולי ייפול לו כמה שיבולים, אולי אחרי זה בפאה הם יקצרו כמה עומרים ייקחו הביתה, אולי גם ישכח עומר, איזה חגיגה תהיה, יהיה להם שיבולים לכמה שנים, לכמה חודשים. אומרים חז"ל על פסוק במגילת איכה, גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, אומרים חז"ל על שגזלו מתנות עניים. אתה יודע למה גלו? שגזלו מתנות עניים, כמו שאמר, לעני ולגר תעזוב אותם. אומר שמה המאמר זו, אומר שמה משנת רבי אליעזר, אומרים המפרשים, לא כתוב גלתה יהודה לעוני, גלתה יהודה מעוני. כסף היה להם, כתוב בפסוק שהיה להם כסף, וכספם בחוצות הם השליחו, כסף היה להם. אז למה הם גלו? גלתה יהודה מעוני, כי לא נתנו כסף לעניים, לא נתנו לעניים לקט שכחה ופאה, זאת הייתה הסיבה שהם גלו. נו, דברים נפלאים, אבל מה אנחנו רוצים עם זה ערב ראש השנה? מה שייך כל העניין של לקט שכחה ופאה לראש השנה? ובעיקר השאלה לשיטת רבי, שרבי לומד מאיפה לומדים שאומרים מלכויות, מאיפה לומדים מלכויות, נאמר אני השם אלוקיכם בלקט ופאה, ונאמר בחודש השביעי, נשמח שני הדברים האלה ביחד, מזה לומדים סדר המלכויות. ודאי שכל אחד שואל את עצמו, שאלה ששואל הבאר משה מאושרוב, מה יש ללמוד מעניין של לקט ופאה, מה יש ללמוד מזה לסדר המלכויות של הקדוש ברוך הוא. לא הבנתי. כן. נכון מאוד, הוא נותן צדקה. אבל יש מעבר לצדקה. הוא נותן צדקה, הוא ברוך השם מכר את התבואה והרוויח מיליון שקל, הוא נתן 100,000 שקל לקופת העיר. חוץ מזה, אומרת התורה, חוץ מהצדקה. אתה מחויב בשדה שלך להשאיר לקט שכחה ופאה. אמרתי לך, הוא נתן 100,000 שקל. שהוא מוכר את השדה לממגורות בדגן, קיבל צ'ק 1,000,000 שקל, מיד הוא מוציא שקל, 100,000 שקל קופת העיר. נקודה. מעבר לזה, אומרת התורה, בשדה עצמה, חוץ מהקש מזומן, מצווה אותך תורה, להשאיר שם על העניים. זה מעבר למצוות הצדקה. אין קשר בין זה למצוות הצדקה, שום דבר לא. רבותיי, מה זה קשור לראש השנה? אנחנו נלך בשלושה ערוצים, בעזרת השם נראה כמה נספיק, נתחיל והשם יזכנו שנגמור את כל שלושת הביורים. הביור הראשון שאנחנו רוצים לומר הוא דברי האור החיים הקדוש פרשת קדושים. האור החיים הקדוש פרשת קדושים עומד על סמיכות הפרשה הזאת של לקט ופאה לפרשה קודמת שהתורה עוסקת במי שאכל בשר נותר, ואוכליו אבונו יישא כי את קודש השם חילל ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. מיד אחרי זה מדברת התורה על לקט ופאה. שואל אור החיים הקדוש, למה נסמכה פרשת ונחרטה לפרשת פאה? כותב אור החיים הקדוש, פרשת לקט עוסקת בעניין אדם שנגזר עליו עונש כרת. אדם שנגזר עליו עונש כרת והולכים להוריד אותו מהעולם הזה, הולכים לקצור אותו, ונחרטה הנפש ההיא, הולכים לכרות אותו מהעולם. אומר אור החיים הקדוש, אתה יודע מה יצר הרע מפתה את האדם הזה? אדם שעבר עבירה שיש עליה כרת, אכל חלב, בעל נידה, חייב כרת, מה יצר אומר לעזוב אותך, אתה בן כה נחרט מכל העולמות. אם אתה נחרט מכל העולמות, אז תעבור כבר את כל העבירות, הרי אתה בן כה נחרט. אם היית נשאר, אני מבין, אבל יש לך עונש כרת, אז גמרנו, תעבור את כל העבירות שבעולם, פחות תהנה מהעולם הזה. אומר אור החיים הקדוש ורמז הכתוב כאן לאדם שהזיד ונתחייב כרת, מעתה אין לשמור עצמו מכל אשר יזדמה לפניו במעשרה, כי נתחייב כרת. ולזה אמרו בקוצריכם את קציר ארצכם, פירוש שגרם עד שנקצר קציר ארצו שהוא כרת האמור בסמוך, לא תחלה פאת שדך לקצור באותם מעשים רעים אחרים,
והודיע בזה שלא תיקרת כל הנפש, אלא הענף שבו רמוז מצווה זו, ועדיין ישנם לראות אחרים דבוקים בשורשם. כי כל נפש ישראל יש לה שורשים למעלה, כנגד כל מצוות התורה. ואמר ולקט שיחה לא תלקט, פירוש, אפילו בענף החטא עצמו לא יוסיף לחתור. כי יש לך לדעת מה אמר האריזל, כי בטבע הקדושה להשאיר במקום שתהיה בו רושם, ואם כן הגם שנחרט עדיין יש הישארות הקציר שם, והוא שציווה עליו ולקט שיחה לא תלקט ברוב שעים. כי השם חפץ שבאמצעות הלקט ההוא יתעורר וישוב בתשובה לפני השם וירחמהו, כי הלא תמצא שאמרו חז"ל, אפילו עבר אדם על כריתות ומיתות בדין ועשה תשובה, מתכפרים, וכמאמר הנביא, שובה ישראל עד השם אלוקיך, ודרשו חז"ל, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. פירוש, שהגם שנחרט החוט שמחבר עד כיסא הכבוד, ולא נשאר אלא חלק קטן, פאה, התשובה תגיע עד כיסא הכבוד. אומר הרחיים הקדוש, כל הפרשה הזאת של קצירך בשדה רומז לאדם שנתחייב כרת, אומרים לו, אל תגיד, זהו, נתחייבתי כרת, אין יותר סיכוי. לא, צוותה התורה להשאיר פאה, בפאה הזאת, בקצה של החוט שעוד נשאר, אתה יכול להתחבר חזרה אל הקדוש ברוך הוא ולשוב בתשובה. יוצא שפרשת הלקט רומזת לעניין התשובה. אני רוצה ללכת בערוץ אחר, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, לעמוד כאן על דבר פלא מופלא, ממש פלא פלאים, של בעל הבני סוסכו בספרו אגרא דפירקא אות ריש חף דלת. רבותיי, פלא מופלא היסוד שלו, מרומם כל כך, מלהיב כל כך לעבודת השם, היסוד של הספר אגרא דפירקא. הוא פותח בתוספתא שנמצאת במסכת פאה, פרק ג' אות י' ג'. התוספתא הזאת מספרת סיפור, זה נמצא, התוספתא של פאה נמצא בסוף מסכת ברכות, מי שרוצה לראות את זה בפנים. מעשה בחסיד אחד ששכח עומר בתוך שדהו, ואמר לבנו, צא והקריב עליי פר לעולה ופר לשלמים. מעשה בחסיד, הוא לא סתם אומר מעשה באדם, מעשה בחסיד, תכף נראה מה הכוונה. מעשה בחסיד אחד ששכח עומר בשדה, אמר לבן שלו, קח 2,000 שקל, לך תקנה בבקשה 2 פרים, אחד תקריב אותו בשליחותי לשלמים ואחד תקריב אותו לעולה. אמר לו הבן, אבא, מה ראית לשמוח במצווה זו יותר מכל מצוות שבתורה? שבוע שעבר עשית שילוח הכאן ברוך השם, לא אמרת לי לא להביא פר לעולה ולא פר לשלמים, אז מה התעוררת עכשיו? פר לעולה ופר לשלמים, מה קרה עכשיו? אומר לו אבא שלו, כל מצווה שבתורה נתן לה המקום לדעתנו, אבל זו שלא לדעתנו. כל מצווה בתורה שאתה מקיים אותה, אתה מקיים אותה עם השכל. המצווה הזאת זה מצווה שהשכל מושבת. מה המצווה שהשכל מושבת? שכחה. אם נזכרת, זה לא מצווה. מתי המצווה? שכחת. שכחת, השארת את זה בשדה, ואתה שמת בצד עומר, אמרת בעזרת השם, את זה אני אביא מתנה לאשתי, יש שם שיבולים מיוחדות, שמת לה חבילה יפה, שכחת את זה, שמת בצד. העמיסו את הכל על הטרקטור, יוצאים מהשדה, באת הביתה, הלכת לישון, קמת בבוקר, וואו, הבטחתי לאשתי, עומר שמתי בצד. אומרת התורה, שכחת, אל תחזור לקחת אותו, תשאיר אותו שם, תשכח מהעניין. אומר לו החסיד לבן שלו, אין לך מצווה כזאת בתורה שאתה מקיים אותו בשכחה. אין מצווה כזאת, רק מצוות שכחה. נו, זכיתי בזה, אז לך תביא בבקשה פר לאוילו ופר לשלומים. רבותיי, אני מבין שמביאים פר לשלומים, מובן. למה פר לשלמים? קורבן תודה. תודה רבה ריבונו של עולם, זכיתי במצווה. כמו שחולה שנתרפא מביא קורבן תודה, אני רוצה להביא לך קורבן תודה, יפה. אבל שואל אגרא דפירקא, על מה אתה מביא פר לאוילו? על מה אתה מביא פר לעולה? עולה בא לכפר על חי ועשה ועליו שניתק לעשה ועל ערעור הלב. אז על מה בדיוק אתה מביא פה פר לאוילו? איזה עבירה הוא עשה? על מה אתה מביא פר לאוילו? אמנם אפשר לתת אוילו בנדובו,
אבל אתה מביא כבר, אתה מביא כבר שלומי, אתה מביא שתיים שלומי, למה פר לחטות ופר לאוילו? שואל האגרא דפירקא, שאלה מצוינת. שאלה נוספת הוא שואל, תשימו לב לנוסח שאומר החסיד לבן שלו. אמר לו, זו לא לדעתנו, שאילו עשינוה ברצון לפני המקום, לא באה המצווה זו לידינו. תגיד לו פשוט, את המצווה הזאת לא עושים בשכל, עושים אותה בשכחה, לא. זו שלא לדעתנו, שאילו עשינוה ברצון לפני המקום, לא באה המצווה. בטח שאם עשהוה ברצון לא באה לפני המקום. אם נזכרת, לא קיימת את המצווה, אז מה אתה בכלל שואל? שאלה שלישית שואל אגא דפירקא, כתוב כאן בפרשה שלנו, שבאותו רגע שאתה משאיר את העומר בשדה ואתה לא שב לקחת אותו, מבטיחה התורה למען יברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך. שואל אגא דפירקא, בפרשת עשרה לפני כמה שבועות, בערב ראש חודש אלול, קראנו בפרשת עשרה, דווקא ראש חודש אלול היה, קראנו בפרשת עשרה, במצוות מעשר אני, ובא הלוי אשר אין לו חלק ונחלה עמך, הגר והאתום והאלמנה אשר בשעריך, ואכלו בשעריך ואכלו ושבעו, למען יברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך אשר תעשה. שואל אגא דפירקא, אז למה כאן לא מופיע אשר תעשה? למה רק בכל מעשה ידיך בלי אשר תעשה? שאלה אחרונה במקבץ שלו, ובזה נתחיל לבאר את הדברים. שואל אגא דפירקא, אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לעניים עומר? מה הוא רוצה? שיהיה עומר? הם אוספים שיבולים בלקט, הם אוספים שיבולים בפאה, אבל הקדוש ברוך הוא מה רוצה? שאם שכחת עומר בשדה שזה יהיה לעניים. שואל אגא דפירקא, למה שהתורה לא תגיד מאוד יפה, גמרת לקצור, שמת הכל על הטרקטור, הכל על המסעיות, הכל חבילות, תעשה טובה, זרוק שמה מהמסעית שאין שמה שתי חבילות, תעשה ינו אתה שוכח, ינו שכחת. לא, אם עשית ינו שכחת, נתת צדקה, זה לא שכחה. שכחה בא רק אם אתה שוכח, זאת אומרת יש לך אלצהיימר, קיבלת מצווה. זרקת חבילה, לא קיבלת מצווה. מה זה שואל אגא דפירקא, למה לא? אתה רוצה לתת לו חבילה? תגיד לו, זרוק חבילה. אתה לא רוצה לתת לו חבילה? תתן... לא. את המצווה הזאת אפשר לקיים רק אם אתה שוכח. נו, מי שוכח? אנשים שוכחים להתפלל מאירים, אבל מי שוכח חבילות של כסף? מי שוכח חבילות של כסף? מתי המצווה הזאת יוצא לך? החסיד הזה קרא לו פעם אחת, אומר את התוספתא, הוא כל כך שמח, הביא פר לאוילו ופר לשלומי. מה קרה? רבותיי, פלא פלאות. כותב האגרא דפירקא שלב אחרי שלב, תראו כמה יפה. מצוות צריכות כוונה? הלו? כן? מצוות צריכות כוונה. ומה קורה לבן אדם שלא כיוון? יצא ידי חובה. יצא. מצווה לכתחילה זה בכוונה. קרה לך ועשית מצווה שלא בכוונה, יצאת בדיעבד, יצאת ידי חובה. פיין. כותב האגא דפירקא, זה ודאי שלחלוקי דרבנן שמלבישים את האדם מהמצוות שלו, זה ודאי שלא מלבישים אותו במצוות בלי כוונה. החלוקי דרבנן שמלבישים בעולם הבא זה רק במצווה עם כוונה. כותב האגרא דפירקא, אין לך מצווה בתורה שאתה לא יכול לכוון עליה לפני זה. אין. כל מצווה ברת כוונה. אתה בא להניח תפילין, אתה אומר יהי רצון. אתה מתעטף בציצית, יהי רצון. אתה הולך לנענע ארבע מינים, יהי רצון. אתה הולך לשבת בסוכה, יהי רצון. אין לך מצווה כמעט שאין לה יהי רצון. המצווה היחידה שאתה לא יכול, גם אם אתה רוצה, אתה לא יכול לקיים אותה, זה מצוות שכחה. שואל אגא דפירקא, איך יכול להיות שאותו קדוש ברוך הוא יתברך שמו שאומר שמצוות צריכות כוונה, נתן לנו מצווה אחת שאומר, תשמע, אם אתה מכוון עליך המצווה, זה מצווה סולו, מצווה שאיתה לא מכוונים, כיוונת עליך ביתה, מצווה בלי כוונה. מה זה המצווה הזאת? איזה מין מצווה? מצווה בלי כוונה. מה זה המצווה הזאת?
אומר אגא דפירקא, אין לנו טעמים למצוות, אנחנו לא יודעים טעמים למצוות, אנחנו לא יכולים לקדש בסודות של הקדוש ברוך הוא, אין לנו הבנה בזה, אבל יש מצווה כזאת, מצווה שאי אפשר לכוון בה. שואל אגא דפירקא, נכון, אתה יכול לכוון בכלליות. פירוש הדבר, בבוקר לפני שאתה מגיע לשדה לקצור, אתה הולך למקווה בבוקר, תובל, לפני שאתה נכנס לשדה, אתה קושר את הגרטל, ומלביש את הכובע, ומתחיל להגיד, יהי רצון לפניך השם, אלוקיי ואלוקי אבותיי, אני הולך עכשיו לקצור את השדה. וכי יציביתה בתורה להשאיר בשדה לקט, שכחה ופאה. ריבונו של עולם, אני מקיים את המצווה הזאת בשמחה, שאם אקצור, ויפלו לי שיבולים, הרי זה יהיה לשם מצוות לקט. ובעזרת השם, אם אשכח את העומר, הרי אני מקיים בזה מצוות שכחה. ובעזרת השם, אגיע לסוף השדה, אקיים מצוות פאה. נכון, אתה יכול לומר את זה. אבל זה רצון שאתה אומר אותו בבוקר. יכול להיות שהשכחה תהיה בשש אחרי צהריים. אתה אומר בבוקר, אתה אומר, אם יקרה לי, אם אשכח לתנאי מועדוי זאת, אני כבר עכשיו מוסר. אתה מוסר הודעה. אבל זה לא שאתה מקיים אותה בשעת המצווה. זה לא לולב, אתה אומר, מתי שיגיע ללולב, אני מתחיל לקוון כבר מעכשיו. לולב, לפני שאתה לוקח אותו לידיים. אתה אומר, הוא מנעניע אותה. אתה אומר את כל העיר רצון לפני זה. אבל הוא אומר, ודאי שאתה יכול להגיד עיר רצון, אבל זה לא בשעת מצווה. בשעת מצווה, אסור לך לזכור ששכחת שיש לך עומר. אם זכרת שיש לך עומר, לא קיימת את המצווה. רבותיי, אומר הספר אגא דפירקא, יסוד נפלא. הנה ידוע, כל מה שעושה האדם בעולם הזה, שום דבר לא ילך לבטלה. אין זוזה של יד, רגל, כל פעולה כלשהי שאדם הולך בעולם הזה, אין דבר שלא נרשם ואין דבר שהולך לבטלה. אפילו מחשבה של האדם, מחשבה שאתה לא יודע מה יש בקופסה הזאת, אבל האדם חושב, מחשבה של האדם גם היא לא הולכת לאבדון. אין דבר שהולך לאיבוד. מחשבת האדם לתשובה. האדם חשב לעשות תשובה. חשב! לא אמר כלום, רק חשב באמת. המחשבה לא הולכת לאיבוד. הוא נפל באמצע רחוב ז'בוטינסקי, הזמינו הצולה, והוא שומע את הצולה אומרים, וואו, הלב שלו הולך להיגמר. והוא יושב ככה ושוכב ואומר, ריבונו של עולם, תאמין לי, מה היית נותן לי רק עוד 10 שנות חיים? הייתי עושה מהפך. מהפך! הייתי חוזר בתשובה ומקיים מצוות ומניח תפילין. לקחת אותי בדיוק אחרי שיצאתי לפנסיה. חשבתי אחרי פנסיה, אני עושה תשובה. והתחיל אחר ומת. מה אתה חושב, הלך לאבדון? אומר הזוהר, שום מחשבה שאדם חשב ערעור תשובה, לא הולכת לאבדון. רבותיי, ודאי שאבון. אומרים חז"ל, אדם שרחמנא ליצלן חשב לעשות עבירה, כמובן חשב לעשות מצווה ולא עשה. מה לעליו הכתוב? כי לא עשה. רבותיי, מה קורה שואל הספר בני סוסחו? אדם מדבר, דיבור. הוא לא רק חשב לעשות תשובה, הוא גם אמר. הוא אמר, ריבונו של עולם, אני מתחרט על זה שהתנהגתי 80 שנה בצורה הזאת. ריבונו של עולם, לא הייתי בן אדם בכלל. ריבונו של עולם, זו לא התנהגות בכלל. ואומר בפה, ואיך שהוא אומר, מת. נו, זה תשובה או לא? אני לא אומר לכם תשובה של... תשובה. גם תשובה. הראיה שאדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת. מי זאת? על מי מדובר? לא מדובר על אברך מכולל חזון איש. כולל חזון איש יכול להגיד על מנת שאני צדיק גמור. מדובר על אחד שיש לו קוקו עד שעשני כרצונו. כזה ארוך. יש לו 12 עגילים כנגד 12 שבטים באוזן אחת. יש לו נגם גם נזם על האף אם אתה רוצה, ויש לו כאן את כל המשנה של רבי יהודה בן תימא. ברוך השם, הכל מצויר לו, כל המשנה, כלכנשר, אז כצבי, גיבור קרי. הכל יש לו. והוא גמר עכשיו לאכול סנדוויץ' של מזרע. עם בתוכו חזיר. אכל בלי נטילת ידיים ובלי ברכת המזון. ועכשיו באה אישה, אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, על מנת שאני צדיק, לא צדיק, גמור, הוא בטח גמור, לפני זה הוא בטח גמור, גמור, מקודשת, מה מקודשת, מה? מה מקודשת? יש עוד פירורים של החזיר פה,
מה מקודשת? איזה צדיק? הוא גמור זה ודאי, אבל איך הגיע להיות צדיק? אומר חז"ל, ערער בתשובה. ערער בתשובה! אמר ריבונו של עולם, זה חזיר זה, אני חזיר! אני רוצה לחזור בתשובה. נו, מקודשת מספק שם התשובה, מה עשה? לא חרוטה, לא וידוי, לא קבלה לעתיד שלוש של הרמב״ם, ודאי לא עשה 20 עיקרי תשובה של רבנו יוינה, כולו! אמר, וואלה, איזה התנהגות, איזה מטומטם אתה, תראה איך אתה חי. חשב, צדיק גמור, אתה יכול להביא לו פתקאות שיתפלל עליך. גמור. לא פחות ולא יותר. גמור. אומר הזוהר, אין אל תחשוב שמחשבה של אדם שחשב בתשובה הולכת לאבדון. אין דבר כזה. הכל נרשם למעלה, הכל בכל מכל כל, הכל נרשם למעלה. רבותיי, עם מחשבה, דיבור על אחת כמה וכמה. אדם דיבר, מעשה, ודאי, הוא כבר דפק ואמר, אשמנו, בגדנו, גזלנו, לא משנה שהוא לא יודע, מבחינתו זה דם צפרדי הקינים. הוא לא יודע מה הוא אומר שם, הוא אומר, דפק על הזה, דפק, משפינתו, תיאטנו, תיאטנו, הבינו, אבל מה שאתה רוצה, רק תיקח מה שאתה רוצה. הוא חותם למטה, מה אכפת לו, הוא אומר, אפילו לא יודע, הוא יודע להגיד, אני לא בסדר בהכל, מה שאתה רוצה, כל מה שכתוב כאן, הכל שריר בריא ובריא. הוא מודה גם ברצח ארלוזורוב, הכל מה אכפת לו, הוא מודה על הכל. מודה דפק על החזה, אומר, אני יודע שאני לא בסדר, ומה שכתוב פה אני מקבל עליי. תשובה, תשובה, ודאי. רבותיי, כותב הזויר, שום דבר לא מתבטל. לא מחשבה, ולא דיבור, ולא מעשה. טוב, כאן בא עוד קטע. לא שייך אלינו, אל תיקחו את זה באופן אישי. ממש לא שייך אלינו, אבל שנדע שיש דבר כזה. ואם מתפלל האדם חס ושלום שלא בכוונה. קורה אצל אנשים מסוימים, בעיירות נידחות, שנעמדו תפילת עמידה, ויתחילו ברוך אתה השם, ופתאום אחרי שש דקות הם עושים עושה שלום. הוא לא יודע מה הוא אמר בכלל. בינתיים הוא היה בבנק, סידר כל החובות, היה בסופר, עשה סקירה מה הוא צריך, ופתאום הוא מוצא את עצמו, לא קורה לנו, חס חלילה, אנחנו לא מהאנשים, אבל קרה, למאן דהוא, קרה איזשהו מקרה כזה, משונה, שהתפלל ולא ידע מה התפלל, שום דבר, מצא את עצמו, לפי השעון זה נראה לו בול שהוא גמר בזמן. בדרך כלל לוקח לו 5 דקות, הוא אפילו לקח לו 6 דקות, כנראה הוא היה באיזשהו מקום מרוכז, אולי בשמקולנו, זהו. מה קורה עם התפילה הזאת? קרה תפילה, בן אדם מתפלל, ומה, הוא לא היה פה בכלל, באזורי חיוג האלה. חזר מחול, אתה יכול לכבד אותו בהגוימל, אתה יכול לתת לו כל מיני דברים. נו, מה עושים עם זה? שואל אגרא דפירקא, מה, הלך לאבדון, המנחה הזאת? הלך לאבדון, אומר, מה פתאום? איתה בזויר, שלוקחים את התפילה הזאת, אורזים אותה. אורזים אותה. שמים אותה למשמורת, זה נמשל מה שנקרא בעברית, קוראים לזה סטנדביי. אורזים את התפילה, שמים אותה למשמורת אצל מלאך ממונה. בבקשה, זו התפילה ביום י"ב בחודש אלול, מנחה. התפלל פלוני בן פלוני בבית הכנסת הגדול בבני ברק, התחיל ברוך אתה, גמר עושה שלום, לא היה במקום מההתחלה ועד הסוף, אבל אמר את כל המילים, סידר גם את ההלוואות וגם החזיר חובות, גם סגר את הקניות. בבקשה, ארוז באריזת מתנה, הממונה לוקח את זה. לדאבוננו, אותם אנשים מהסוג הזה, בדרך כלל יש להם 365 ימים, כפול 3 תפילות ביום, הכל ארוז. בדרך כלל. בדרך כלל זה אנשים שהכל אצלהם ארוז, והמלאך הזה כנראה יש לו את זה. איזה מחסן גדול, כי שם צריך להיכנס הרבה מהסחורה הזאת. שואל הזוהר, תגיד, מה זה נשאר תקוע אצל המנח הממונה? עד מתי זה נשאר שמה? כותב הזוהר, אותם האותיות של התפילה והמילים נשארים בשימור תחת יד ממונה אחד, עד בו הזמן אשר יתפלל אדם תפילה כזאת בכוונה, ויעלה עמו את כל התפילות הקודמות. פירוש הדבר, מגיע איזה ערב ראש השנה אחד, נו, הוא גמר את התפילה של שחריס, הלך לבית קברות והתפלל שם קברי צדיקים, ואחרי זה הלך למקווה,
ואחרי זה בא למנחה, והוא שבור כל כולו, הגיע ערב ראש השונה, וכל האלו לזה הוא חשב לעשות תשובה, וחשב וחשב וחשב. הוא מגיע למנחה בשברון לב כזה, ואומר, ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת. איזה שנה, הוא אומר, הייתה לי, איפה חשבתי, הבטחתי, הבטחתי, שברון לב, פורץ בבכי, בוכה בדמעות שליש, מכוון בכל מילה, מברך בכל מילה, אתה חונן, ומבקש אתה הקדוש, מה קורה? התפילה הזאת שנעשתה בכוונה, אומר הזוהר, מחברים אליה בחוט את כל החבילות שנמצאים אצל הממונה, הופ, הכל עולה למעלה. פירוש הדבר שלא תחשוב שהלך משהו לאבדון. לא תפילה ולא מחשבה ולא דיבור ולא מעשה, עשית בלי מחשבה, בלי כוונה, הכל, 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 עולה בסוף למעלה. בצורה כזאת או אחרת. שואל אגרא דפירקא, בסדר, למדנו תשובה. מה קורה למצוות שנעשו בלי כוונה? מצוות? עשית מצוות בלי כוונה. איזה מצוות עשית בלי כוונה? בדרך כלל ישנם מצוות שימושיות, הרבה מצוות, שאנחנו אפילו לא מודעים לזה שאפשר לקיים את המצווה. לא מודעים לזה. למה? אני אקח דוגמה. יש מצווה של ביומו תיתן שכרו. מצווה בתורה. אדם יורד ממונית, גומר לנסוע עם מונית, אם הוא בא על המונית, אתה יורד, אתה מוציא 50 שקל לשלם לו, אתה צריך להגיד, ריבונו של עולם, הרי אני מקיים בזה מצווה של ביומו תיתן שכרו. עבד אצלך אינסטלטור, לקח 250 שקל, לפני שהוא יוצא, הרי אני מקיים בזה מצווה של ביומו תיתן שכרו. ואם הסתימה הייתה ביום שישי, תכוון גם שהסתימה, פתחת אותה לכבוד שבת. קיימת עוד מצווה. יצא החשמלאי וסידר לך את החשמל, כי נפל הפקק ונשרף לך הזה ואין מסגן, הרי אני משלם לו לשם מצוות ביומו תיתן שכרו. ואם הנפילה הייתה בכבוד שבת, אז לכבוד שבת. אדם מתגלגלים להם מצוות עשה תחת הידיים, אפילו לא יודעים. אדם מתיישב אצל הספה, ראיתי פעם, אני כבר לא זוכר איפה, כמדומני הבן איש חי כותב, כמדומני, שאדם שמסתפר מקיים בתספורת שלו כמה מצוות? 14 או 15 מצוות. היום בעל הילולה, בן איש חי, נכון? היום זה י' ג' היום בלילה. הוא כותב 14 או 15 מצוות, אני לא זוכר באיזה ספר קראתי את זה. ואם זה לכבוד שבת, קיימת עוד מצווה. מה איפה הוא מביא? כף אחת, נו. 14-15 מצוות בתגלחת. בלי תגלחת מצורה, בלי תגלחת בתר. נו, אתה מקיים, לא תקיפו פעת ראשכם. רק תכוון, אתה נכנס אצל הספר, יושב על הכיסא, לפני שאתה מוריד את הכיפה, זאת אומרת, ריבונו של עולם, הרי אני הולך עכשיו להסתפר, ולא יספר אותי בתר, ולא יספר לו את הכיפה פעת ראשכם, ואתם מחייבים גם מצווה לכבוד שבת. גמרת, אתה נוטל ידיים, מוציא 50 שקל, בקרחת זה פחות, אבל אתה נותן לו 20 שקל, ואומר לו לשם מצוות ביומו תיתן שכרו. פיין, קיימת מצווה. מה לעשות, אנשים, לא עולה במחשבה בכלל, מה, ביומו תיתן שכרו, יוצא מהמונית, כך הוא אומר, תביא קבלה. מה? יומו, שכרו, פיין, לא בראש שלו. יוצא החשמלאי, אומר, 300 שקל, תראה איזה בן אדם, קח 300 שקל, כולו מסה, דקה עבריג, מה? תחשוב, דקה עבריג, אבל שילמת 300 שקל, ויומו תיתן שכרו, תחשוב רגע. שואל הספר אגרא דפירקא, מה קורה לכל המצוות? אתה עושה אותם, בלי כוונה. מה, נשאר תקוע? איפה זה? מה עושים עם זה? כותב, מובן הדבר כי גם במצוות מעשיות, אם עושה אותם שלא בכוונה, חלילה, שתהיינה לבטלה. רק מה? יש זמן לכל חפץ תחת השמיים. להעלות לשם יתברך את כל המעשה אשר נעשה תחת השמש גם בלי כוונה. יבוא גם הזמן שנעלה את כל זה למעלה. מתי זה הזמן? כותב אגרא דפירקא, והנה הסגולה הפרטית אשר נציבנו יוצרנו יתברך במצוות השכחה. ציווה הקדוש ברוך הוא מצווה. מה מצווה? כי תשכח עומר בשדה לא תשוב לקחתו. איזה מצווה זאת שכחה? לשכוח, איזה מצווה זאת? אומר לנו אגרא דפירקא, אתה יודע מה? יבוא יום שתשכח עומר בשדה, תשכח, לא תשוב לקחת אותו, המצווה הזאת של שכחה, תעלה איתה למעלה את כל המצוות ששכחת לא לכוון. כל המצוות ששכחת לכוון, תבוא מצוות שכחה, תרומם לך את כולם ביחד למעלה. אומר אגרא דפירקא, עכשיו תבין טוב מאוד, מעשה בחסיד אחד.
מה עשה החסיד? החסיד קיים מצוות שכחה. קיים מצוות שכחה, מה אומר לבן שלו? לך תביא לי בקשה פר לשלומים ותביא לי פר לאוילו. שואל אגה זה פירקה, מה הוא צריך פר לאוילו? הביא פר לשלומים, זה תודה רבה. מה הוא צריך פר לאוילו? מה הוא עבר עבירה? מה הוא צריך? הוא אומר כן. באותו רגע שהוא ראה שהוא שכח את העומר בשדה, 20 שנה הוא לא שכח עומר, פתאום פה הוא שכח עומר. חשב החסיד, מה זה? על מה הוא כבחה במצווה? הוא אומר, זה סימן, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא ראה שיש לי כל כך הרבה מצוות שעשיתי אותם בלי כוונה, והמצוות האלה היו תקועות אצל המלאך הממונה, והקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותי להעלות את כל המצוות האלה ביחד. איך מעלים אותם? נתן לי את מצוות השכחה, תשכח את זה. מלא כל המצוות שעשית בלי כוונה, כל המצוות האלה התרוממו בבת אחת למעלה. אז הרצון של מצוות השכחה הזאת שציפתה עליה התורה, מה המטרה שלה? לרומם את כל המצוות למעלה. אמר החסיד יוצא, שאם הקדוש ברוך הוא זימן לי את זה, סימן שיש לי הרבה מצוות שלא כיוונתי. אם יש לי הרבה מצוות שלא כיוונתי, אז אומר לבן שלו, אז בבקשה, לך תביא לי פר לאוילו, לחפר על המצוות שלא כיוונתי. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר אגרא דפירקא. מה, מה? שאלה יפה. גם יפה. אמרת שיש לך עוד שאלה. עם מה בן אדם? לבד משתפר? אני חושב שכן, למה לא? מה אתה מדבר? על מישהו שלא כיוון בברכות? לא, מסתפר. מישהו מסתפר לבד? כן, למה לא? רק ביומות ייתן שכרו, אתה לא יכול לתת, כי אתה לא יכול לשלם לעצמך. אלא אם כן אתה נוהג לתת לעצמך טיפים, זה כן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך עולם שהכל יום בדברו. אמרתי, אבל הוא לא, באותו רגע שהוא שוכח, יש לך מצווה לא לקחת. הוא לא יסמוך על זה, אני לא סומך על זה. אם הוא בא לשדה, מוצא עומר, הוא לוקח את זה, לא שיסמוך על זה. יש לו לקט ופאה, אבל לא עומר. רבותיי, אבל כאן שאל היהודי שאלה מאוד יפה. מה עושים היום כדי להעלות מצוות שעשית בלי כוונה? אין היום שכחה. זה לא רק שאלה על היום. מה עשה מישהו שהיה אז ולא היה לו שדות? הוא היה נגר? היה נגר? נו, איך הוא מעלה את כל המצוות שלו אם זה עלייה? לא, זה בתפילה הוא אומר, אבל במצוות הוא אומר אתה צריך מצווה של שכחה, כי בתפילות הוא אומר בתפילה בכוונה אתה מעלה, אבל איך אתה מעלה את המצוות? מי שאומר שזה שכחה. יש מצווה בסוכה לישון. יש מצווה בסוכה לישון. למה לא מכוון? הוא הולך לישון, אומר אני מכוון שבעזרת השם שאני ארדם אני מכוון מצוות סוכה. איך אתה יכול לכוון בתוך השינה? יש אנשים שישנים בתפילה, הם מכוונים קודם, שהם ירדמו, אז זה יחול עליהם. טוב, רבותיי, אני חושב לומר, אני אין לי מקור לדבר, יש לי מקור, אבל לא בטוח שאני צודק. לימוד? לימוד של מצוות שכחה? זה כל דבר, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו יקרב חטאת. אבל גם בני סוסחור לא צריך את זה. אני יכול להגיד, בלימוד יצאת ידי חובה. אני חושב לומר, אני לא בטוח. רש"י מביא במצוות שכחה, רש"י מביא ספרי. ספרי! אומר רש"י, אחרי שהוא מדבר על מצוות שכחה, וקל וחומר, למי שנפל לו מהכיס 100 שקל, הוא מצאו אני. אז יש לך אפשרות לקיים את זה. מה, מה? אז הוא אומר, אם מצא אני, גם בשכחה אתה לא יודע אם ימצא את זה אני או לא. ששכחת עומר בשדה, אתה יודע אם הגיע אני או לא? אתה לא יודע אם הגיע אני או לא. המצווה שלך, תשאיר את זה לעני.
הוא בא או לא בא, לא בעיה שלך. השארת שם, קיימת את המצווה, יש לך איסור לבוא לקחת. אומר רש"י בשם הספרי, נפל לך 100 שקל מהכיס. נפל לך, מצא את זה אני. זה מצווה שקיימת אותה צדקה בשכחה. צדקה בשכחה. אני לא בטוח, אני אומר שוב, אני לא בטוח שזה נכון. אני לא בטוח. כי לכאורה, שכחה של 100 שקל, אין איסור בתורה ללכת לחזור לחפש את 100 שקל. רש"י מביא בשם הספרי, קל וחומר, אומר למי שאיבד 100 שקל. אבל מי שאיבד 100 שקל, אז הוא לא מצווה, אומר, איבדת 100 שקל, אל תשוב לקחתו. לא. איבדת 100 שקל, אתה יכול לחזור לתחנה איפה שעמדת קודם ולראות, אולי זה נמצא שם. הסיכוי שאם איבדת 100 שקל, אני אמצא אותו, סיכוי טוב. למה? כי בדרך כלל מי מסתכל על הרצפה? רק אני, משאירים עם האף למעלה, מסתכלים רק בעננים. אז הסיכוי הוא שאם איבדת, מי שימצא את זה, זה יהיה אני. אבל לא בטוח שמקיימים, מצאנו איזושהי אפשרות לקיים או על ידי לימוד של המצווה, כמו שאמרו, או על ידי נתינת הצדקה. רבותיי, כן רבנו. בתוך מה? בתוך בוץ מצאת דולר? זה של אובמה. הוא מבקש ממך שתביא עוד 199. הסתבכת, אמר לך. אז הוא אמר, בטח 194 ו-99 כבר בזבזת. מה אתה אומר? אז למה החזרת לו? הכל לקח? זכית. איזה מקווה זה? שאני יודע איפה ללכת. אה? פה בקליש? לא, ידעתי, פה אף אחד לא משאיר 200 דולר, אז איפה זה? אה, ביז'ניס, כן. טוב. טוב, רבותיי. סימנים? הכל שלך. אבל נתת לו את זה. לא הבנתי, איך זה היה בתוך בוץ? מה, הוא עטף את ה-200 דולר בבוץ? ביחד? בתוך בוץ? טוב. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת בעזרת השם לבאר עוד נקודה אחת ולהתחבר לימים הנוראים בסייעתא דשמיא. בספר משך חוכמה בפרשת אמור שואל המשך חוכמה שאלה עצומה, אומר, אני לא מבין למה מצוות לקט שכחה או פאה נכנסת בדיוק לפני ראש השנה. אין לך מקום אחר לכתוב אותם, כתבת את זה בפרשת קדושים. למה התורה חוזרת וכותבת את זה עוד פעם בפרשת אמור בין חג השבועות לבין ראש השנה? אם נוסיף על זה עוד שאלה אחת, רבותיי, התורה שהיא מדברת איתך על מצוות לקט שכחה, אומרת התורה, ובקוצריכם את ציר ארציכם לא תחלה פאת צדך. בקוצריך, קצירך, הכל שלך. התורה מדגישה צדך, קוצריך. שואל הספר בר מוישה מאוז'רוב, למה התורה חוזרת קצריך, צדך, פעם אחר פעם? רבותיי, שאלה נוספת ששואל גם המשך חוכמה וגם בר מוישה, מצוות לכת שכחה ופאה, התורה אסרה לבעל הבית להתערב מי לוקח את זה. הוא משאיר פאה בקצה השדה, משאיר אותה בסוף, הוא לא אכפת לו, אסור לו להתערב מי בא לקחת. אסור לו להתקשר לחבר שלו העני, להגיד לו, הלו, היום אני משאיר פאה. הקטע של לכת שכחה ופאה, יש חל איסור לבעל השדה לעזוב. אז תפתח חכמים כותב, לעני ולגר תעזוב אותם, הפך מה שנאמר בעניין של בהמה שנפלה של חברך. מה כתוב שם? עזוב, תעזוב עמו. כאן אומרת התורה, תעזוב, אל תעזור לו, אל תתערב מי נכנס לשדה. לא חברים שלך, מגיע אחד עם מרצדס חדשה, בא לשדה, נכנס עם זה לשדה והולך לקחת או מרים
לוקח קוצר, אל תגיד לו, הלו, אתה מה אתה לוקח, אתה עם המרצידס. אל תתערב מה יש לו, מה אין לו. יכול להיות שהוא רק נהג של בוס, מרוויח 2,200 שקל. אז הוא הגיע עם המרצידס של הבוס. אל תתערב, זה לא עסק שלך. החיטים לא שלך, העומר לא שלך, הפאה לא שלך, אסור לך. ולכן אומרים חזק, גמרא מסכת שבת, דף כ"ג, תסתכלו בהרחבה. למה משאירים את הפאה לסוף? למה בסוף? מביאים חז"ל ארבע סיבות למה משאירים בסוף. למה אומרים חז"ל? אחד הסיבות בגלל הבעל הבית. אומרים חז"ל, שבת תמיד ג', עומר רבי שמעון בשביל ארבעה דברים אמרה תורה להניח פאה בסוף. גזל עניים, ביטול עניים, חשד ובל תכלה. גזל עניים, שלא יראה בעל הבית שעה פנויה ואין עניים, יגיד לקרובו, בוא קח בבקשה תבואה. מפני ביטול עניים, שלא יהיו עניים יושבים ומשמרים, ואמרים עכשיו מניח בעל הבית פאה. אמרה התורה, בסוף תניח, כולם ידעו בדיוק מתי אתה מניח. ומפני החשד, שלא עוברים ושבים אומרים, איפה הוא לא הניח פאה? ואומרים שלא תבוא מהרה לאדם שלא הניח פאה. ומשום בל תחלה, אמרה ומפני הרמאים, שלא יגידו המראים כבר הנחתו קודם. אם אתה אומר שלא צריך להניח רק בהתחלה, בסוף, באמצע, איפה שאתה רוצה, יגידו למה השארת פאה? והשארתי בתחילת הקציר. אמרה התורה בסוף, בסוף תקצור, זה כמו אלה לא רוצים לתת דקה, אתה בא אליהם להטרים אותו, אומר, כבר נתתי במשרד. לא משרד, אין לו אפילו בוטקה של מפעל הפיס, איזה משרד. הוא לא רוצה לתת, אומרים חז"ל, בסוף תשאיר פאה, אל תתערב בזה. שואל המשך חוכמה, מה זה המצווה הזאת? שואל הבר מוישה מאושרוב, מה זה המצווה הזאת? רבותיי, הערה נוספת ובזה נסיים ונסגור את הדברים. גר שבא להתגייר, אומרת הגמרא במסכת יבמות. גר שבא להתגייר בדף ממ"ז עמוד ב' ביבמות, אומרת הגמרא, מודיעים אותו מצוות קלות וחמורות. אומרים לו, דע לך, עד עכשיו אתה יכול לאכול חלב ואתה לא חייב כרת. עד עכשיו אתה יכול לעשן סיגריה בשבת ואתה לא חייב סקילה. מחר אתה מתגייר, עישנת סיגריה אתה בסקילה, אכלת חלב אתה בכרת. עד עכשיו אתה יכול לקחת, לסגור את השדה, אף אחד לא נכנס לשדה. עכשיו הוא אומר, יש לך שדה, לקט שכחה ופאה לעניים. מודיעים אותו מצוות חמורות ומצוות קלות. נו, כל אחד שואל את עצמו, קלות מה? לקט שכחה ופאה, מה? אומר שמרת הגמרא, אתה יודע למה מודיעים אותו לקט שכחה ופאה? אומר רבי יוחנן, בנויח נהרג על פוחת משו ופרוטה, ולא ניתן להישבון. מה פירוש הדבר? בנויח מקפיד על פשו ופרוטה שלא ייגעו לו. כותב שם רש"י, אני אקרא, הם מקפידים, מודיעים אותו אבון לקט שכחה ופאה, הואיל ומקפידים על הממון כל כך, ונאמר שנהרג על פוחת משו ופרוטו, מודיעים אותו על אבון לקט שכחה ופאה, שמא יחזור בו מלהתגייר. יגידו לו, לקט, אני לא, מה קרה? מה קרה? אומרים לו תפילין, זה בסדר, כמה עולה תפילין? תפילין יכול להגיע ל-10,000 שקל תפילין מאוד ארוך, זה בסדר גמור. אבל תגיד לו שישים שם פאה בצד לקט שיחה? לא! מה קרה? מה קרה? מה יש בעבור לקט שיחה או פאה? רבותיי, שאלה אחרונה ונתגר ליישב את הדברים. המדרש בויקרא רבה פרשה כ"ט, פרשה סמואל. אומר הנביא ירמיה כי אעשה קלה בכל הגויים אשר הדחתיך שמה. אומר המדרש, אומות העולם שמכלים שדותיהם אעשה קלה. אותך לא אעשה קלה. למה? כי ישראל משאירים לקט שכחה ופאה, אני אשאיר אותם. מה זה? מה מונח כאן? רבותיי, נחזור לשאלה של המשך חוכמה, יש לנו כאן פשט נפלא. שואל המשך חוכמה שאלה כל כך יפה. אם אני הייתי צריך לקבוע מתי יהיה ראש השונה, הייתי קובע ראש השונה בראש חודש ניסן. למה? אומר המשך חוכמה, הרי הקדוש ברוך הוא שם על המאזניים מצוות מול עבירות. מגיע ראש השונה, הכל מונח על כף המאזניים. מה עושה, צריך לדעת, שבעבר רוב עם ישראל עסק בחקלאות. רוב עם ישראל עסק בחקלאות, זו הייתה הפרנסה של כולם. אמנם היה חייט והיה נגר, רוב האנשים עבדו בחקלאות. אומר המשך חוכמה, מה עושים החקלאים בחורף? מה עושה חקלאי בחורף? הוא נוטע בתחילת השנה ומחכה לגשם. זורע מיד אחרי ראש השנה, מחכה לגשם. ברוך השם יורדים גשמים, תחילת מר חשבן מבקשים על הגשמים, מתחיל גשם.
מה יש לו לעשות בשדה? חשבן, כסלב, טבת, שבט, אדר. מה יש לו לעשות בשדה? אין לו מה לעשות בשדה. מה הוא עושה? חמישה חודשים, מה עושה? הוא עבר וחרש ושם את התבועה בתוך האדמה וברוך השם חיסה אותה. מה הוא עושה עכשיו? חמישה חודשים. מתפלל. כמה זמן מתפלל? כל היום? מתפלל אותו, בשמונה, תשע מתפלל. מה הוא עושה מתשע וחצי? מה הוא עושה? לומד. אומר המשך חוכמה, הולך לכולל. אין לו מה לעשות. מה יישב? ישן נרגילה? הולך לכולל. חשבן, כסלב, טבת, שבט, אדר. חמישה חודשים הוא בכולל. מה עושה חבר שלו, חקלאי גוי? מה הוא עושה חמישה חודשים? מה עושה החקלאי הדור חמישה חודשים? שש בש. שותה בירה, שותה קוניאק, שותה סודה, זה עד 12:30. 12:30 הוא כבר מסתול, הולך לישון עד 4. קם ב-4, יוצא לרחובה של עיר, אם אין גשם, משחק שש בש. גמר, חוזר הביתה. מה עושה? אוכל, שותה, מתבהם, והולך לישון. זה מה שיש לו, עושה עבירות. אומר המשך חוכמה, כמה יפה היה. אם היה ראש השונה בראש חודש ניסן, הרי למאן דאמר בחפי באדר נברא העולם, הרי יש מחלוקת בניסן נברא או בתשרי נברא, אז יהיה בחפי באדר בראש חודש ניסן יהיה ראש השונה, כולם יבואו לדין. אתה יודע כמה מצוות יש לעם ישראל? היהודים מלאים במצוות כרימון, והגויים מלאות בעבירות כרימון. שמים על כף המאזניים, הקדוש ברוך הוא מעביר את עם ישראל כבני מרון, כמה מצוות יש להם. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אתה יודע מתי יהיה ראש השונה? באלף בתשרי. למה באלף בתשרי? אומר המשך חוכמה, עברנו חודשי קיץ, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב ואלול. חצי שנה. מה עושים היהודים ומה עושים הגויים? קוצרים, בוצרים, מסיקים, מסיק זיתים, ענבים, הכל עובדים כל היום. עד מתי? מגיע סוכות, מכניסים הכל הביתה, חג האסיף. מה הם עושים חצי שנה? כולם בשדות. ליהודים אין זמן לעשות מצוות ולגויים אין זמן לעשות עבירות. עושים חצי שנה, היהודים אין להם זמן לעשות מצוות, כולם בשדה, מגיעים לשדה בשש בבוקר, עובדים שם עד שש בערב, והגויים גם כן, הגויים אין להם זמן לעשות עבירות והיהודים. אז למה לא תעשה? אומר, תעשה ראש השונה, בא לבניסן. אומר המשך חוכמה, נתן לנו הקדוש ברוך הוא מצווה שאיתה עוברים את ראש השונה בקלי קלות. איזה מצווה עוברים בקלי קלות? לקט, שכחה ופאה. במצווה הזאת עוברים את ראש השונה. איך עוברים? אומר המשך חוכמה, בדין בשמיים מתנהל במידה כנגד מידה. זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא. הנהגת מידה כנגד מידה, זו המידה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. במידה הזאת מה שאדם עושה עושים לו בחזרה. אומר המשך חוכמה, מצוות לקט שכחה ופאה היא מצווה יחידה שאסור לה בעל הבית להתערב מי לוקח בשדה. אתה לא יודע מי לוקח, עשיר, עני, מיליונר, מסכן, אתה לא יודע. אישרת שם את הסחורה, הלכת הביתה, מי לקח, אתה לא יודע. יכול להיות שזה עשיר, יכול להיות. יכול להיות שזה אני, יכול להיות. יכול להיות שזה אני בנוני, יכול להיות. מי שלקח, לקח. אני לא בעל הבית, אני לא יכול לקבוע מזה. אומר המשך חוכמה, אם אתה לא קובע מי זה ואתה לא בודק בציציות מי לוקח את הסחורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם הוא לא בדק בציציות מי לוקח, אז אני בהנהגת מידה במידה כנגד מידה לא בודק בציציות שלו מה הוא לוקח, מה הוא לא לוקח. כמו שהוא נותן בלי לבדוק, נותן לכולם בלי לבדוק, אתה תבוא בראש השנה תבקש בקשות, כמו שאתה לא בודק מי לוקח, במידה כנגד מידה, גם אני נותן לך. אומר המשך חוכמה, הגמורת מסכת בו בבסרה מספרת, שבניום מן הצדיק היה גזבר על קופת צדקה, היא הגיעה אליו אלמנה ושבעת בניה ואמרה, הלו, אין לי מה לאכול. אמר לה מבניום מן גברת, הוא אומר, אין בקופה שקל, שקל אחד אין, אין. אמרה לו, אם אין לי עכשיו מה לאכול, אישה מתה בשבעת בניה. אני והילדים מתים, מתים. מה ככה? הלך הביתה ביבי מהכסף שלו. נתן, מהכסף שלו. לימים חלה רבי בניומין, אומרת הגמרא. חלה.
באו מלאכי השרת, נטה למות, באו מלאכי השרת, אמרו ריבונו של עולם, מה? אותו אתה לוקח, הציל אישה ושבעת בניה. ואתה אמרת, כל המציל נפש אחת מישראל, כי לא קיים עולם מלא. אתה הולך לקחת אותו? אמר הקדוש ברוך הוא, מה? הוא יחיה אישה ושבעת, תוסיפו לו 22 שנה. שואל המשך חוכמה, אני לא מבין. הוא היה בניומין הצדיק עוד לפני שזה קרה. מה יישא בבניומין הצדיק? אז מה פירוש הדבר? נהיה חולה והלך למות? ממה נשאר? אם מגיע לו לחיות, יחיה, אם לא מגיע חולה, לא יחיה. מה עוזר לך אישה ושבעת בניה? אומר המשך חוכמה, באותו רגע שהוא נתן חיים, הוא נתן חיים לאישה ושבעת בניה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נתת חיים, אתה עכשיו נזקק לחיים, מקצובת החיים שנתת לאחרים, מזה אתה תזכה שתקבל כמה שאתה צריך. אומר המשך חוכמה, יוצא מכאן, שברגע שאדם נותן, אדם נותן מכספו ומהונו, נותן לאחרים בלי לבדוק, אם אדם נותן לאחרים בלי לבדוק, עד גם מהשמיים, אומר המשך חוכמה, לא יבדקו אותו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הבאר מוישה מאושרוב דבר נפלא, מצוות לקט שיחה ופיה, אתה לא בא לבית להחליט מי לוקח את זה. אין לך המלכת המלך יותר מזה. למה? כי כל מצווה יכולה להיות לך נגיעה. למה? אתה נותן מעשרות לכהן, אני בוחר איזה כהן אני רוצה. יש לי גיס כהן ואני נותן לו מה שאני רוצה. אני רוצה לתת מעשר, אני קובע למי אני נותן. בלקט שיחה ופיה אין בעל הבית, אסור לך להתערב מי לוקח. המצווה הזאת אין לך טובת הנאה ממנה, שום טובת הנאה. כולם נכנסים לשדה, כולם לוקחים. אז למה אתה עושה את זה? כי זו מצווה נטו, מצווה בלתי להשם לבדוי, מצווה בלתי להשם לבדוי, בלי שום טובות הנאה. אומר הבאר מוישה, לכן מודיעים את העני מצוות קלות, מה הם? לקט שיחה ופיה. תדע לך שיש מצוות שאין לך מהם שום טובת הנאה, לא תוכל להספיק מהם טובת הנאה. אני לוקח ואתה לא שולט על זה. ולכן, מאיפה לומדים סדר המלכויות? אומר רבי, כתיב אני השם אלוקיכם בפיה, וכתיב בחודש השביעי, נשמחה מצוות פאה ולקט לראש השנה, ללמד אותנו, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. זה כוח הצדקה. כותב הזויר, יש שלוש סוגי תפילות, כך אמר דוד המלך. יש תפילו למוישה, יש תפילה לדוד, ויש תפילה לעני. התפילה לעני היא התפילה המשובחת ביותר. אדם שרוצה לזכות, אדם יוציא מהכיס שלו, לא יעשה חשבון, מגיע לו, לא מגיע לו, צריך לתת לו, לא צריך, אל תבדוק. תן כמה שאתה יכול, תן כמה שאתה יכול לתת. ובזכות המצווה הזאת יזכנו הקדוש ברוך הוא שכולנו נזכה לכתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים.